מטורף. וגם אני חושב שזה מטורף. אין החזרים? וואו, תראו, כל הזיכרונות של סטן. יופי, בטח יש המון זיכרונות שבהם הוא אומר לי מה לעשות. אני כבר מת לראות עוד כאלה. נו בוא, דיפר, אנחנו חייבים למצוא את הקוד לפני ביל. מייבל מדוברת! סוף הדרך. בואו נתחיל לחפש. חוכה, ריקו, אתם השותפים הקולומביאנים לתא הכלא הכי טובים שיש. אספרו כמוארה. סי. לא. אדוני, רוצה אולי לקנות שואב אבק של סטן? שואב סטן! שואב אפילו את הכיף. חייב לעבוד על זה. לא. וואו, זה סטן יוצא לדייט. אז את... העין שלך מוזרה. בואי, בואי נדבר על זה. זה הולך על הפנים. אני לא מצליח לחשוב מה להגיד, והיא נראית מוזרה מקרוב. תחשוב איך מתחמקים מזה. אין לי שום תירוץ! היי, תראו, זיכרונות שלו ממני. זה נראה כמו רעיון לא טוב. אני רק רוצה לדעת מה הוא באמת חושב עליי. אנחנו כבר יודעים מה סטן מרגיש כלפינו. הוא אוהב אותנו, אנחנו אחלה. כן, בואו נתקדם הלאה. עוד התקדמות? יש! אני אוהב התקדמויות. אוקיי, רק מבט חטוף. דיפר, מגרד לי אגב, תעשה לי שאני תעשה לי חטוף, אבל איזה עולף. שום אבל, לך תיחות כבר את העצים לאח. טוב, סטן, אני רציתי לשאול אותך, למה אתה כזה קשוח עם דיפר? שמע, סוס, אני אשתף אותך במשהו. רוצה לדעת מה אני באמת חושב? הילד הזה לא מוצלח, הוא חלש. הוא פשוט מבייש אותנו. אני פשוט רוצה להיפטר ממנו. הלו, קוד הכספת של סטן, איפה אתה? לפתוח ולזכור את לטות זה כיף. גם אני יכול לעשות את זה. אם אנשים היו יודעים את האמת, שמאחורי מכונת הממתקים הזאת, אני בעצם מחביא שם. משמם! אוקיי, חבר'ה, יש לי הרגשה טובה בקשר לדלת הזאת. שלום לך, מר בטן. שלום לך, מר סטן. אתה רעב? כן. תאכל קרקרים. ים, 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 ים. אני בהלם! חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.